אז מה קורה חברים? ברוכים הבאים לשכן מהגיהנום. אז היום חברים אנחנו הולכים לשחק בשלב שקוראים לו ברביקיו טיים, זמן לברביקיו. יש לנו פה 7 טריקים לעשות, קצת פחות מה 10 טריקים שהיה לנו שם. ואחרי זה אנחנו נעבור לשלב שקוראים לו do it yourself, תעשה את זה בעצמך. אז אנחנו כמובן נתחיל קודם כל עם הברביקיו טיים, אז בואו ניכנס לזה ונראה מה מחכה לנו שם. אוקיי, אז קודם כל אני אכנס לפה ואני אקח את מה שאפשר. מה יש לנו כאן? יש פה כלוב של החזיר, אבל החזיר לא שם, אז אני לא יודע מה קורה. עכשיו אני צריך רגע לראות לאיפה הוא הולך, אז הוא הולך למעלה. הפעם אין לנו למטה, החדר למטה סגור, והחדר ההוא של הדגים גם סגור. מה שכן הוא בעצם פשוט עושה ברביקיו, יש פה איזשהו צמח ש... צמח טורף כאילו. ואז הוא הולך לאכול. אז אני אעלה רגע לפה, ואני אקח מה שאפשר לקחת, בואו נתחיל קודם כל מכאן. למה זה לא נתן לי את זה? אני מפחד שהוא יבוא לפה, אז בגלל זה הלכתי רגע. אומייגוד. לרגע לא ראיתי שיש פה ציפור, אז אני ממש מתנצל. אני אעשה עוד הפעם לקחת מה שאפשר כאן. עכשיו ראיתי שאפשר לקחת את זה, אני לא יודע למה מקודם זה לא נתן לי. אוקיי, פתאום זה כבר נעלם שם. טוב, אז כנראה רק בננה. מקודם הייתי יכול לקחת את המפוח הזה או מה שזה לא יהיה, משום מה זה לא... עכשיו זה לא עבד? אוקיי, בכל מקרה. בואו נעבור לכאן, אני אעלה למעלה, אני רוצה פשוט לקחת בהתחלה את כל מה שאני יכול. רוצה לראות אם יש לי עוד לקחת משהו למעלה לפני שאני מתחיל עם הטריקים. הנה הוא בדיוק מגיע לפה, אז... אוקיי, לקחתי משהו ואני מתחבא פה. לקחתי נעליים, עכשיו בואו נראה רגע מה זה עושה. אוקיי, זה משהו שגורם למשהו לגדול, אני כבר יודע מה לעשות עם זה. אוקיי, הבנתי, אז יש פה כמה טריקים שאני כבר יכול לעשות, אני אתחיל מפה ואז אנחנו נרד למטה ונעשה גם שם. אוקיי, אז דבר ראשון, אנחנו כנראה צריכים לשים את זה פה. לא? אוקיי, הייתי בטוח שכן. אולי בתוך הבקבוק. הבנתי. עכשיו לצערי הרב הוא מגיע לפה, אז אני אפספס את ה... את הסטרייק שרציתי לעשות, שהוא ממש מתעצבן. את זה גם אפשר לקחת. עכשיו אני יודע מה אני צריך לעשות. אני אשים את הדבר הזה שגורם לזה להיות באש, כאילו? אומייגאד. אוקיי, אז אני עכשיו יודע מה צריך לעשות, אני צריך... אני אנסה לקחת את זה, אם זה לא ייתן לי לקחת את זה, אז אני פשוט כנראה צריך למזוג לשם. לא, אז אני צריך למזוג את זה לשם. זה מוזר.
אוקיי, סבבה. אולי לשים את זה בתוך הבקבוק. הבנתי. לא יודע אם אני יכול לשים את הקפקפים על הרצפה או משהו כזה, שהוא יחליק. אז עכשיו יהיה לי סוג של קומבו כזה. הנה, זה עולה באש. אז הוא בא לקחת את זה, ועכשיו זה לא יעבוד, אז הוא יתעצבן עוד יותר, אז יהיה לי אחלה קומבו. יופי, אז עשינו פה ישר שתי טריקים. אז מבחינת הטריקים אני חושב שסיימנו כאן. אה, זה ויניגר. אוקיי, אז זה אני כנראה צריך לשים במקום היין שלו. יפה, אני מחכה עכשיו שהוא יעלה. אני בא לפה. את זה אני צריך לשים לו כאן. אני כבר יודע מה לעשות עוד. אני לוקח את זה, שם את זה כאן. לא? אוקיי, מוזר. אז בואו נשים לו כאן את הבננה. אז אולי את זה אני יכול לשים כאן? שמתי לו נעל במקום הבשר, או מיי גודנס. אוקיי. יופי, הוא נשבר עוד. אז רק עם זה אני לא יודע מה לעשות, אני חשבתי שאני... חשבתי שאני יכול לשים לו את ה... את הדברים האלה על הכיסא, כי הוא הרי יושב שם. אבל משום מה זה לא נתן לי, אז אני אנסה עוד הפעם לעשות משהו עם זה. עכשיו הוא יתעצבן עוד יותר, כי... הוא הולך להכין את הנעל הזה, או מה שזה לא יהיה. איזה מוזר, עכשיו זה כן עובד. הרי מקודם שמתי וזה לא עבד, אני לא מבין למה זה מדי פעם זה לא נותן לי לעשות את זה, זה כבר היה לי בעבר ככה. אז אני לא יודע. אז הוא הכין את הנעל, במקום הבשר, אז הוא הולך לאכול נעל עכשיו. והוא הולך גם לשבת על זה, אז הוא... אני אקבל פעמיים איזה שהוא מתעצבן כאילו. הנה, אתם רואים יש נעל שרופה כאן שהוא הולך לאכול. גרמתי לשכן לאכול נעל. Oh my god. וסיימנו חברים, אז הוא התעצבן קשות שש פעמים, שזה מטורף, זה יצא ממש טוב. ואנחנו מיד ישר קופצים לשלב הבא שאמרתי לכם מקודם, do it yourself, אז בואו נראה מה מחכה לנו שם. אוקיי, הפעם יש לנו כבר למטה משהו. בואו נתחיל עם זה כרגיל. יש לנו פה תיבת... רגע, הוא הולך למעלה, נכון? הוא הולך למעלה. אז בואו נבדוק מה יש בזבל. רגע, יש את זה, נכון? כן. ובואו נראה מה אפשר לקחת כאן. כאן אין לנו שום דבר. עושה שיפוצים.
אוקיי? עכשיו הוא יגיע ללמטה, אז אני... יש לנו כלב גם. יש לנו כאן כלב, אז אני גם צריך ללכת כאן בשקט. ויש לנו גם את החדר של הדגים, אבל אין דגים. אוקיי. לקחתי ספר, בואו נראה אם אפשר לעשות משהו עם זה. אוקיי, אז כבר עשיתי לו כאן טריק. אוקיי, יש לי עוד זמן. יש לו עוד זמן, אני חשבתי שהרדיאטור הזה נמצא פה איפשהו. לאיפה הולך עכשיו? אני לא יודע. הולך גם לש... יש פה גם שירותים. בעצם הוא עושה פשוט שיפוצים בכל הדבר הזה. אוקיי, אני יכול לעשות כאן משהו? לא, אני יכול לקחת כאן... שום דבר, נכון? אין פה כלום. זה לא. טוב, גולות אני יכול לשים בלי קשר. אוקיי, מוזר, אני לא יכול לעשות פה שום דבר. עכשיו הולך לסולם. לא בדקתי אם אפשר לקחת פה דברים, אז... אני פשוט כנראה פספסתי משהו. רוצה לראות אם אני יכול לשים את זה כאן? לא, אוקיי. אני רוצה לבדוק מה רשום כאן. הנה, שיניתי לו את זה. עכשיו הוא יבנה משהו אחר. בזמן הזה אני ארד למטה, אני כנראה לא לקחתי דברים למטה. בנה כיסא חשמלי. אוקיי, עשיתי פה נזילה. עשיתי פה את זה. בואו ניקח... את זה, יופי, מעולה. פה אנחנו נגרום לו להתחשמל. יופי, הוא התעצבן עכשיו. כאילו התעצבן קשות. עכשיו הוא בא לפה, אז אני רוצה לשים לו כאן גולות, ואני חייב רגע לברוח. אני יודע מה לעשות. אוקיי, אני יודע מה לעשות. עכשיו הוא ייפול. אני אנסה רגע לעשות לו איזה טריק. מקווה שאני אספיק רק. אני רוצה לשים לו את זה פה. רגע, אולי את זה? או. אולי את זה לשים כאן? לא. טוב, בואו רגע נבוא שנייה לפה. אה...
או, תפס אותנו, מה? הייתי בטוח שאני אספיק להיכנס לשם. ננסה לבוא לפה ו... אני צריך לעשות לו כאן טריק, וכנראה פשוט לא לקחתי משהו מפה כי חסר לי קצת טריקים, אז... הנה, הוא בא לפה, רק אני לא יודע מה אפשר לעשות כאן עם הפיוזים האלה. הנה, הבנתי חברים, הבנתי, תראו מה אני הולך לעשות. עכשיו אני יכול לשים את זה כאן. כי הוא הוציא את הדבר הזה ועכשיו אני אגרום לו להתחשמל. יופי, נייס. אז עוד שתי טריקים נשאר לי כאן. אני כמעט הייתי בטוח שאני יכול לעשות עם זה משהו. אולי... אם אני בא לכאן... הנה, עכשיו סגרתי פה את המים, אז עכשיו אני אוכל להיכנס ונראה לי שאני אוכל להתעסק עם זה. לא, אז אני ממש לא יודע מה עוד נשאר לי לעשות. הדבר היחידי שאני חושב זה פשוט לגרום לו ליפול מהסולם. הנה, יופי. תודה לאל, עכשיו הוא ייפול. אז זהו, נראה לי שסיימתי, אז... ממש את האמת, אני לא כזה בטוח... אני לא כזה בטוח שסיימתי. אני סגרתי את זה פה משהו. כי עכשיו הוא בא לפה, נכון? עכשיו הוא הולך לפתוח את המים? הבנתי, אוקיי. טעות שלי חברים? קצת פישלתי עם הקומבואים, אבל לא נורא. אני אחכה שהוא ייכנס לחדר הזה ואני אצא. ב-
יופי יופי נייס. אני צריך להיות כאן. ולטריק האחרון חברים, עכשיו הולך לסגור את המים. ואני הולך לפתוח אותם בחזרה, ואז כשהוא יבוא לתקן פה את הדבר הזה, אז בעצם יש פריץ לו כאן מים עליו. עכשיו, דבר ראשון שהוא בא, הוא בא למעלה, אז אני אנצל את הזמן הזה בשביל לרדת ללמטה. רגע, כאן אני אחכה שהוא יסיים, ועכשיו אני הולך להתעסק עם זה. ופתחתי בחזרה את המים, ועכשיו אנחנו עושים את הטריק אחרון חברים. וזהו חברים, סיימנו. אז גרמנו לו להתעצבן בסך הכל 5 פעמים. קצת פישלתי בשלב הזה. אם הייתי עושה קומבואים קצת יותר טובים, הייתי יכול לעשות את זה בדרך הטובה יותר, אבל עדיין השלמנו את כל הטריקים, אז זה בואו נגיד די מספיק. וזהו חברים, אנחנו סיימנו להיום, תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם חברים בסרטון הבא.